משקרים שסיפרו לכם על שיווק דיגיטלי והם עולים לכם המון כסף. הסקר הראשון צריך אלפי ומאות אלפי שקלים כדי בעצם לעשות קמפיינים ולראות תוצאות. לא נכון. עם קמפיינים נכונים ואסטרטגיה חכמה, אפילו 50 שקל ליום, שזה באמת המינימום של המינימום, יכול להביא תוצאות מאוד טובות. תכלס, גם הסכום הזה יכול להיות סבבה. סקר 2 שסיפרו לנו. קמפיין זה סך הכל, מה, תעשה תמונה, תרשום איזה כמה מילים יפות ויאללה לעבודה. שקר. קמפיין זה עבודה לכל דבר. צריך להיות פה מאוד חכמים, גם עם האסטרטגיה, גם עם הקופי, גם עם הקריאייטיב. וכמובן, איך אפשר לשכוח עם איזושהי אוטומציה שתאסוף לכם את הלידים ותבנה אותה בצורה נכונה למשפך שלכם. שלישי שבאמת עלה לי העצבים, אחוז שילינג, זה יש לך קמפיין טוב, המחירה כבר תקרה לבד. פשוט תדאג שיהיה לך איזשהו קמפיין טוב. עוד חרטה. מחירה טובה זה בהכרח אם אתה בתור איש מחירות, עזוב איש מחירות, בתור בן אדם מבין את הצורך האמיתי של הלקוח שלך. וחשוב יותר זה איזה ערך אתה נותן ללקוח שלך. אם אתם רוצים להשקיע בשיווק ולא לדמם כסף מהכיס, שלחו לי הודעה פה למטה ובואו נתחיל לדבר.